يا وغديكا בואו נהיה קטנוניים. בואו נסגור את זה ביחד, מופע משותף משם. אתה מוכן? אותם הגברת. אה? אותם הגברת. יא ורדיקה. ואם ראיתם פה דברים שבשחורה למה מתאים לי איזה פאפור פלש סוף טובה רק בתנאי שהסיפור הוא לא קל מדי קשוח ועסקי הלבבות את יודעת את שפרת איזה מיליארד אולי רק הוא נראה נמאה אני לא יכול להישאר כאן על הגב תפקידי כל הדרך האולפן מכיר את הנושא יקר זמן עכשיו אני הולך כמו תינוק בעולם שרציתי היינו טייפה תיכוניסטים בסיקסים שנקלעו לאיזו דרמה של וחכי באיזה טוויסט קומוניסטי כמו בגדע מיסטי סגר עולמי אני לא דבר כאן בסרט מדע בדיוני אבל לי רק שאת עסיקו בינוני והבדיחות על חשבונה וחשבוני להאמין בזה ולעשות סדר ניסיתי גם שחרר את הקשר לפורבר ולהפר ניסיתי גם לחזור אחרי נובמבר אבל היי וכמה שנסה ללחוץ לב וכמה שנסה לסובב ואין דרך קלה לשבור לב ואין דרך קלה לשבור לב וכמה שנסה ללחוץ לב וכמה שנסה לסובב